הרב שך עליו השלום, מגדולי ראשי הישיבות בזמננו, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל. אדם שהיה המית עצמו בעולה של תורה מגיל קטן. רבותיי, בן אדם בגיל 90 ומעלה, מגיל קטן לא פסיק פומיה מגירסה, מוח מבעיל, חבורות שלו, מישהו, זה מה זה חבורות בעולם הישיבות? זה לא מבנה סתם של גמרא, הוא מבין לך רמב״ם וריף וראש וקושיות ותירוצים ובומבות, שמעת את כל מיני קושיות ובומבות. זה שיעור של שעה, שעה וחצי, יכול להיות שיעור כללי, שהרב בא, אתה רואה הרמה של ספרים? ככה, אחד על השני פתוחים, וכל פעם הוא פותח ספר, אומר לך ראייה מפה וראייה משם, והוא בנה איזה מבנה. יודעים איזה דבר זה? לפונוביץ', זה לא יש מניין וחצי, שתיים, עשר אנשים, עשרים, חמישים, מאה, אלף תלמידים. שימת פונוביץ' זה אלף, אתם יודעים מה זה אלף? אתה נכנס, אתה שומע את הרעש, מי שלא רגיל לזה, מת. ככה, זה הרעש. הרב שאנחנו נכנס, דממה, כולם עומדים, מה הוא עושה ככה? ספרים ככה, נותן שיעור כללי. אתם יודעים איזה עוצמה זאת להרגיש את כל התלמידים, אתה נותן להם, זה הרגשה של מילוי שאי אפשר להכיל אותה. אותה הרב שאנחנו נותן, והרמב״ם, ופה, והריטב"א, והמאירי כתב שמה, והמגיד משנה, ומביא, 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 ומביא. רבותיי, הוא בונה מהלך 45-50 דקות. ילד בחור בישיבה בן 16-17 מרים את היד. לא כן. הרב, יש לי קושייה על זה. הרמב"ם בהלכות מלכים, פרק ו', הלכה זה וזה, כותב כך וכך, ולפי זה כל מה שהרב אמר זה קשה. הרב שך מתבונן, כולם דממה, הלכות. אוי נה, זה הכניס לרב מקל בגלגלים. בטח הרב בשנייה ישלוף אותו. מה זה, לרב שח, ילד בן 17, הוא 95 שנה שוחה בתורה, ועוד איזה שחייה. הרב פתאום עושה ככה, סוגר את הספר הראשון שם בצד, סוגר את השני שם בצד, סוגר את השלישי שם בצד, סוגר את העשירי שם בצד, סוגר את העשרה שתיים שם בצד, השיעור נגמר, כל מה שאמרתי לא נכון, הוא צודק, טעיתי. אתם יודעים איך הרב שח יכל לנפנף אותו? שתוק שתוק, בן 16, מה אתה... תבוא אליי אחר כך, אני אסביר לך, אל תבלבל את המוח, אל תפריע על השיעור. למי היו מאמינים? לרב שך או לא? אפילו לא עולה בשם. מה אתה, שב? אבל אתם יודעים מה זה?